שלום. יישר כוח לכבוד הרב על דברי התורה, שיהיה בעזרת השם בניין עד עד, רוב נחת ובריאות. רבותיי, היום ברשותכם נעסוק בנושא שנקרא ברכות. אנחנו רוצים להתחיל בעזרת השם לדבר קצת על הנושא הזה, כי יש המון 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 דברים והמון שאלות. מה מברכים על גרעינים, על גרעיני אבטיח, מה מברכים על גרעיני חמנייה, מה בן אדם מברך על מיץ ענבים, לא יין, מיץ ענבים, מה מברכים על כל מיני דברים שאדם מסופק, האם אומרים שהכל פותר הכל, המוציא פותר חצי, יש כל מיני סיסמאות רצות ברחוב. אז כדי לא להיכנס לספקות ולא להיכנס לכל מיני חששות של ברכות, אז היום בעזרת השם ננסה להתחיל קצת לדבר בנושא. רק לפני שנתחיל, הייתי רוצה לתת הקדמה קצרה על הנושא של ברכות. מה החשיבות של נושא הברכות? הרב יהודה צדקה, מורנו ראש הישיבה, זכר צדיק וקדוש לברכה, כולם יודעים שהוא אמר לחלק את הברכה לג' חלקים. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, וכן הלאה. למה צריך לחלק את זה לשלוש? בשביל מה? תגיד ברכה אחת. אז היום אנחנו נראה בדיוק מה החשיבות של כל ברכה, למה צריך לברך ברכה כתקנה, וככה בעזרת השם כל אדם ידע כל דבר על מה מברכים. נתחיל היום, רק היום יהיה הקדמה. אז קודם כל נגיד רק שהשיעור יהיה לרפואת אחיין שלי, אביתר בן שר השרית, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. רבותיי, כף החיים כותב בשם המערכו, אמר לי מורי ז"ל, כתבתי את הלשון, תשמעו, כי עיקר השגת האדם אל רוח הקודש תלויה על ידי כוונת האדם וזהירות בכל ברכות הנהנים. למה? עיקר ההשגה של רוח הקודש, ברכות הנהנים, מה זה משנה? אני אברך שהכל נהיה בדברו, הכל פותר הכל, או אני אברך בורא פרי עץ או בורא פרי אדמה. נעשה ברכה כוללת שהכל, יאללה, פותר הכל, הכל בסדר. אומר בן אדם שנזהר לדעת כל דבר מה צריך לברך ואיך הוא מברך, עיקר השגת האדם אל רוח הקודש זה מהברכות. תקשיבו עוד. מה שמעתי במודים זה כאילו כנגד 100 ברכות שעושים מודים. טוב, תשמע, לפי שעל ידם כוח אותם הקליפות הנאחזות במאכלים החומריים ומתדבקים באדם האוכל אותם, ועל ידי אמירת הברכות בכוונה הוא מסיר את אותם קליפות. לא למדנו זוהר, אנחנו לא אנשי קבלה, אבל נסביר את מה שכתוב. יש בכל מאכל גשמי גם דברים רוחניים שנמצאים עליו. חלק מהדברים הרוחניים הם טובים, חלק מהדברים הרוחניים נקראים קליפות, שזה דבר שלילי. בן אדם שאוכל את הפרי, הוא בעצם מכניס לגוף שלו את האוכל החומרי, אבל כל מזון שאדם ניזון בו, יש לו פן רוחני ופן גשמי. מה הראיה? כתוב שישנם 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. פי האתון, פי הבאר, הלוח, השמיר, מה שהמשנה באבות מביאה. למה הם נבראו בערב שבת בין השמשות? לא היה לקדוש ברוך הוא מתי לברוא אותם? למה דווקא ערב שבת בין השמשות? אין זמן, אנשים לפני שבת, אז הקדוש ברוך הוא רואה לנכון לברוא אותם? אנחנו אומרים שעצם הלוז, הלוז, הגמרא אומרת, על אותו אפיקורס שאמר, מי אמר שקמים בתחיית המתים? ההוכחה הייתה מעצם הלוז. קח את העצם לוז, תנסה, הביא לו אותו טנה, תנסה לשבור אותה. הוא מנסה, מנסה. והעצם נשארה שלמה. אמר לו, מזה עתידים להחיות לעתיד לבוא. איך מחיים מזה לעתיד לבוא? אז תראו, מביא השער הציון, אומר המזון שבן אדם אוכל בסעודה רביעית, יש בו כדי להחיות את עצם הלוז. למה דווקא המזון של סעודה רביעית? לא מזון של סעודה ראשונה, סעודה שנייה, סעודה שלישית. מה יש בסעודה רביעית? אומרים רבותינו, זה זמן שיש בו מימד רוחני ומימד גשמי. העצם הזו יש בה מימד רוחני וממד גשמי. איזה ממד גשמי יש לה? כי זה עצם. איזה ממד רוחני יש לה? כי לעתיד לבוא בן אדם יקום איתה. אז מתי עצם שיש לה ממד רוחני וגשמי מקבלת את המזון שלה? בזמן סעודה רביעית. זה בן אדם, זה זמן כזה ממוצע. בן אדם עדיין נמצא עם הכוח של שבת, בגדי שבת, הערת שבת,
מצד שני זה כבר נהיה יום של חול. אז כל דבר שבן אדם אוכל, רבותיי, יש בו גם דבר גשמי וגם דבר רוחני. אז אומר האריזל, על ידי שבן אדם מברך ברכה טובה, ברכה כמו שצריך כתיקונה, הוא מוציא מהמאכלים את הקליפות, את הדבר השלילי שיש במאכל, מה נכנס לו לגוף? רק דברים טובים. נכנס לו המזון בצורה טובה, השח, השח, לא מדבר על השח, שפתי כהן, מדבר על, על השח מגורי הארי, שיש לו פירוש על התורה. אומר השח, בן אדם שמברך כמו שצריך על אוכל, תקשיבו טוב מה הוא אומר, כל המזון וכל השתייה שהוא אוכל ושותה, הכל ילך לו לרפואה, יזון את הגוף שלו בצורה בריאה, בצורה איכותית. אנשים מחפשים כל מיני דברים, מה טוב לרפואה, לחם סובין, לחם קוסמין, לחם ג'ידי, כל מיני דברים. יש לך פה הבטחה, תברך נורמלי, ברכה כמו שצריך, האוכל הזה יזון אותך בצורה נכונה. נגיד לכם יותר מזה, ארן בן דרים דף דלת אומר שלמה מגיע לאדם עניות, עניות, אתה רואה בן אדם עני. יש כמה סיבות, אבל אחד מהסיבות שהוא אומר זה בן אדם שמברך ברכה לבטלה. אתם יודעים מה זה ברכה לבטלה? בן אדם לא מברך במקום שצריך לברך. בן אדם מזלזל בהזכרת שם שמיים. קורה הרבה פעמים. בן אדם כאן בבוקר מתחיל לריץ את הברכות שלו, של ברכות השחר. פוקח עברים, תוקף כפופים, לביש ערומים, דלב כוח, ופתאום ברכת המזון הוא מוצא את עצמו. במקרה הטוב. או חלילה, פתאום עובר ליד זבל, ליד פח אשפה. איך אפשר להזכיר שם? אז מאוד צריך להיזהר. עכשיו יש הרבה אנשים שתראה אותם ברחוב הולכים עם סידורים, או הולכים עם ספרים, אשרי ואשרי חלקם, אבל צריך לשים לב, כשמגיעים למקום מתונף, אסור להזכיר שם השם. למה? כשבן אדם מזכיר במקום מתונף, חס ושלום, זה גורם לקיצור ימים ושנים. בן אדם אומר, אבל ריבון העולמים, קראתי תהילים בדרך. נכון, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאת התהילים שלו, את הברכות שלו, תגיד בצורה נכונה, תגיד במקום מקום נקי, לא מקום מתונף, לא מקום שלא ראוי. או למשל, הברכות צריכות לאמר, הזרוע הקדוש אומר, עם ידיים נקיות. בן אדם שמברך חס ושלום בידיים מזוהמות, דברים חמורים מה שכתוב בזוהר הקדוש. אז צריך מאוד להקפיד גם על קדושה בשעת הברכות, גם על מחשבה. תחשוב על מה אתה הולך לברך. יש דיון בפוסקים, בן אדם חשב לברך בורא נפשות במקום מעין שלוש. הרי מעין שלוש למאן דאמר זה דאורייתא. בורא נפשות זה לא דאורייתא. אז פתחת את הברכה בשביל לברך ברכה דרבנן, פתאום הוא אומר, לא, אני לא צריך בורא נפשות, אני צריך מעין שלוש. יש הרבה פוסקים שאומרים, אתה מסתבך עכשיו עם הברכה. אז כל דבר שבן אדם ישים לב, מה הוא מברך. אז על פי הרן הזה שאומר שבן אדם גורם לעניות לעצמו, אומרים רבותינו, תדעו, בן אדם שמדייק בברכות, ויודע כל דבר מה אני צריך לברך, בורא פרי העץ, עכשיו אני מברך בורא פרי העץ. את המוח שלו הוא מנתק רגע מהטלפון ומכל הבלבולים שיש בצד, ומתרכז רק בברכה, אז זה סגולה לאושר, רבותיי, סגולה לאושר. אז ראינו גם סגולה לחיים טובים ובריאים, שהמזון נכנס לגוף בצורה נכונה. וגם ממון, ממון, למי לא מדבר הממון? יש אנשים אומרים לך, תקשיב, מהחיים לא אכפת לי, העיקר כסף. אז כסף, אבל שלפחות יהיה לו עשירות, שיהיה לו משהו, כן? שיחיה כמו שצריך. או אם לא כסף, אבל רוח הקודש, בן אדם אומר לך, תקשיב, אני לא מדבר אליי גשמיות. בסדר, אבל רוחניות מדבר אליך. אומר האריזה, עיקר השגת אדם אל רוח הקודש, על ידי כוונה בברכות. אז כל ברכה צריך לשים לב מה בן אדם מברך. תחשוב, היית מדבר עם חבר שלך, היית אומר לו, יאללה תביא, יאללה תיקח, תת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 
תודה רבה ב, ב, איך אומרים, בצורה מכובדת, לאט, בצורה מדויקת, יהיה לו חשק להביא לך עוד פעם, אבל אם הכל צ'לה בלה, אז גם הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם חס ושלום באותו מטבע. לכן, כמו שאמרנו רבותיי, הכוונה וזהירות בברכות. כל ברכה שתעצור רגע אחד ותכוון למה שאתם מוצאים מהפה. ולכן מורנו הרב נתן הצעה לחלק את הברכה לג' חלקים. ברוך אתה השם, בן אדם חושב שהוא מברך מעלל את הקדוש ברוך הוא. אנחנו אנשים מאוד קטנים לפאר ולרומם את שמו יתברך. אבל נתן לנו הקדוש ברוך הוא את הזכות. הגמרא אומרת, השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. תחליט, להשם או לבני אדם? אומרת הגמרא, כן, להשם הארץ ומלואה.
אז כאן לפני ברכה, כאן אחרי ברכה. לפני ברכה, הכל שייך לקדוש ברוך הוא. להשם הארץ ומלואה, מי שנוגע בזה, כאילו גזל את קודשי שמיים. אסור לקחת בלי לברך. אחרי שברכת את השלך, אבל איך אתה מברך? בצורה נכונה, בצורה מדויקת. כשבן אדם מברך טוב, זוכה לכל הדברות, לכל הדברים שאמרנו. יותר מזה אומר בשער המצוות, הרבה פעמים יש בכל מיני מאכלים, כל מיני בעיות. קרה לכם שפעם באתם לשתות איזה כוס שתייה, פתאום מצאתם שם איזה יתוש קטן, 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 קטן. יצא לכם? באכילה, בשתייה, לא משנה. איך פתאום ראית את זה? מי פתאום פתח לך את העיניים שתראה את זה? הוא אומר, שר כוח, הוא אומר על ידי שבן אדם מכוון בברכות, תקשיב טוב, בן אדם מכוון בברכות, כל ברכה מברך כמו שצריך, בצורה מדויקת ובצורה נכונה איך להגות את הברכה, בשמיים פותחים לו את העיניים, פתאום הוא שואל, תגיד, הבשר הזה באיזה הכשר? מה אתה שואל עכשיו על הבשר הזה באיזה הכשר? תראה חביבי איזה סטייק אנטריקוט, 250 גרם, כל הזה שלו מסביב, הרוטב שלו האדום, ריח חבל על הזמן, מה עכשיו אתה שואל באיזה הכשר? תאכל! לא, פתאום הוא שואל באיזה הכשר. מי יעיר אותו לשאול באיזה הכשר? הקדוש ברוך הוא פתח לו את העיניים בגלל שהוא נזהר בברכות. מי יעיר אותו פתאום לשאול, תגיד, מה זה בתוך הכוס? יש שם איזה נקודה שחורה. זה זבוב? מסתכל, וואי, בוא נה, זה זבוב. או שהוא מוצא איזה חרק. הרבה פעמים תראו בין התמר, בין הקליפה של התמר לתמר עצמו, הרבה פעמים מצאו שם חרקים. למה? יש שם, יש כמו פרצות כאלה, שיש מקום לחרק להיכנס. אז הוא נכנס, ואז שהוא בא לצאת, הוא נתקע. אז הוא נשאר שם ככה, פישוט ידיים ורגליים, נדבק לתוך הפרי, פתאום אתה רואה אותו ככה, והצבע שלו יחסית די דומה לתמר, כי התמר רוב פעמים הוא גם נוטה לשחור. בן אדם לא שם לב, ופתאום הבן אדם הזה שם לב. מה קרה פתאום? אומר שער המצוות, היות והאדם הזה נזהר בברכות, אז בשמיים פתחו לו את העיניים, כדי לראות, להפריש את עצמו מהמאכל האסור. טוב, זה היה כהקדמה לכל הנושא של הברכות. עכשיו אנחנו בעזרת השם נתחיל, ויש המון המון דינים בברכות, והדברים מאוד מאוד, מה שנקרא, מורכבים, ודברים מאוד נתונים במחלוקת. אנחנו נשתדל להגיד את הדעה הרווחת של מורנו הרב, הרב עובדיה יוסף. נגיד גם את הדעות הנלוות, שככה שנעשיר את הידע, שכל בן אדם ידע גם שאר דברים, אבל מה שנקרא, הפסיקה תהיה לפי מה שהרב כתב. כן, כן, רק רגע, נגיע לזה כבר, גם, שנייה אחת. אומר השולחן ערוך בראש ובראשונה, בסימן רשבית, על כל פירות האילן, בין משבעת המינים, בין שאינה משבעת המינים, מברך בתחילה בורא פרי העץ, חוץ מהיין, שמברך עליו בורא פרי הגפן. יין, כולנו יודעים שהוא תולדה של הענב. הענב גדל על עץ. כשאתה אוכל את הענב, אתה מברך עליו, בורא פרי העץ. כשאתה שותה את היין שבו, אתה מברך הגפן. מה קרה? מה השתנה? למה מיץ תפוזים, כשאני סוחט אותו, הוא יורד דרגה? מיץ רימונים, אני סוחט אותם, יורדים דרגה? כל דבר שאני סוחט אותו והופך אותו ממאכל למשקה, הוא מאבד את הברכה האותנטית שלו. הוא מאבד את הברכה של העץ. הוא יורד לשהכל. למה אני אומר יורד? כי יש גם סדר בברכות, שהכל היא ברכה שכוללת הכל, אז היא ברכה פחות פרטנית. עץ היא ברכה יותר פרטנית, כי אני מייחד, אומר הקדוש ברוך הוא, תודה על מה שבראת. כל דבר שאני סוחט מאבד את הברכה שלו, אומרים הפוסקים, כי כל דבר שסחטת אותו, הורדת אותו דרגה בחשיבות. תפוז יותר חשוב ממיץ תפוזים. תפוח יותר חשוב ממיץ תפוחים, רימון יותר חשוב ממיץ רימונים. דבר יחיד שהמיץ שלו הופך להיות חשוב יותר מהפרי עצמו, זה הזית, זה היין, זאת אומרת הענב. לקחת את הענב וסחטת אותו, כשהוא היה ענב הייתי מברך עליו עץ, עכשיו הוא נהיה גפן. מה מיוחד בגפן? למה גפן נקבע ברכה לעצמו? אז הגמרא מביאה טעם אחד. אומרת הגמרא, כיוון שסועד הלב ומסמכו, קבעו לו ברכה לעצמו. מה זה סועד הלב ומסמכו? פעם ראיתם בן אדם שותה קולה, נהיה מבסוט? אולי הוא יהיה רווי. גם ספק אם הוא יהיה רווי, כי זה מתוק. אבל, איך אומרים? הוא רגוע. ראיתם בן אדם שמח, צועל, ככה, קופסני, מה קרה? יין ישמח לבב אנוש, נכון? יין גורם לבן אדם
התרוממות, שמחה. אין שמחה אלא בבשר ויין, הכל מתרומם. כשבן אדם שותה יין, אומרת הגמרא, לכן קבעו ליין ברכה בפני עצמו, הברכה היא בורא פרי הגפן. טעם שני, מה? יש עוד דבר שבעלי אותו בקרקע. כן. בורא פרי אדמה. רגע. נכון, יפה. אבל אם עשית מהחיטה בירה, מה מברכים על הבירה? שהכל נהיה בדברו. אז אני אדבר על משקאות, נכון? מה שאתה אומר עכשיו, העליתי דרגה, נכון. כל דבר, אמת, יש דברים שעושים אותם ומעלים אותם דרגה על ידי אכילה. אנחנו מדברים עכשיו שלקחתי מאכל והפכתי אותו למשקה. כל הדברים יורדים דרגה חוץ מיין. אז כמו שאמרנו דבר אחד, טעם אחד, כמו שהגמרא אומרת, כי היין הוא סועד הלב ומסמכו, טעם שני שרבייה אומר, כיוון שעל היין אנחנו מקדשים, מבדילים, מברכים ברכת נישואין, ברכת אירוסין, כל הדברים הללו, אז נתנו לו רבותינו חשיבות, ולכן קבעו לו ברכה לעצמו. טעם שלישי כתוב, המדרש תנחומה בתולדות אומר, כיוון שמה היו מנסחים על גבי המזבח? יפה מאוד. היה ניסוך יין, כיוון שהיה ניסוך של יין, אז היין יש לו חשיבות, אז מחמת החשיבות שלו קבעו לו ברכה לעצמו. אז מה אנחנו מברכים על היין רבותיי? בורא פרי הגפן. זה משנה, זה יין? אומר השולחן ערוך, לא משנה. יין חי. מה זה חי? מה זה יין חי? שחטת אותו, איכשהו, ככה. בלי לגוע בו. לא אספת לו תוספתים, לא אספת לו מים, לא גופרית, לא סוג, כלום. איכשהו חי. תרי. מה שנקרא, תמרח עליו הגפן. אומר השולחן ערוך, בן חי, בן מבושל. מה זה מבושל? יש מבושל, יש מפוסטר. הבישול... זה בישול ממש, לוקחים את היין ומבשלים אותו, היין נהיה, כתוב עליו יין מבושל, אבל תראו יש ינות שכתוב עליהם מפוסטר. הפסטור זה לא עובר תהליך של בישול, מה שנקרא לגמרי, זה חלקי, זה 80%, באזור ה-80% חום. עושים את זה בשביל להרוג את החיידקים, יש כל מיני פרשנויות של יננים למיניהם, אני לא ינן, אבל ככה הם אומרים. אז בכל אופן, בין יין חי, בין יין מבושל. על הכל אנחנו מברכים, בורא פרי הגפן. אומר הפרי מגדים, אפילו היין זב מעצמו. לא דרכתי אותו. אתם מכירים את זה שאתם קונים הרבה ענבים, שמים אותם, במיוחד אלה שקונים בשביל לעשות יין, שמים את זה בתוך שקים גדולים, ופתאום נהיה איזה חור בשקית, ומתחיל להישפך שם, משתבח שמו יין של ברכה. אז הוא מתקמצן על זה, לוקח את השפיץ של הניילון, ואופ, תופס, מתחיל ישר לשתות. מה הוא צריך לברך על זה? גפן. למה? אבל אף אחד לא דרך אותו, אף אחד לא עשה מזה מיץ, זה זב מאליו, אף על פי כן אומר הפרי מגדים, גם זב מאליו, מברכים על זה בורא פרי הגפן, כך גם כתב הרב בכף החיים, ובהלכה ברורה. אותו דבר על יין קונדיטון. מישהו יודע מה זה יין קונדיטון? זה היה מצוי בזמנם, היו עושים את היין הזה, זה יין שמעורב בו דבש ופלפלין. זה כלשון הגמרא, דבש ופלפלין. כן, נכון. אז שם היו שמים את הדבש והפלפל עם תערובת של יין. הברכה של היין הזה, מה אנחנו מברכים עליו? בורא פרי הגפן. אפילו שהשתנה טעמו וריחו. שימו לב, לפעמים אתה בא לשתות יין. מה זה? טוב, כבר נראה מה הוא אומר רבי מאיר היום שהכל, יש היום באמת ינות שהם משוחזרים. לוקחים את היין, מעבירים אותו תהליך של בישול עד שהוא נהיה כמו דבש, ואז מוסיפים לו מלא מלא מים, ומסדרים את זה, וזה נקרא יין משוחזר. אז הרב באמת כתב לברך על זה שהכל, אפילו שכתוב על זה יין, על הטיקט כתוב יין, אבל זה כלום. זה יין משוחזר, נכון, מברכים עליו שהכל. עכשיו, מה קורה לגבי הקונדיטון כמו שאמרנו? הקונדיטון יש לו תערובת, כמו שאמרנו, פלפל ודבש. פלפל ודבש עם היין ביחד. אז אפילו שטעמו, ריחו, לא כמו שהיה מקודם, נכון. אבל כיוון שהם באים להשביח את היין, הברכה של היין נשארת כמו שהיא, מברכים עליו בורא פרי הגפן. כמה מותר להוסיף עליו? מחלוקת מאוד גדולה. דעת המשנה ברורה שאפשר להוסיף עליו אפילו יותר משליש דבש, ושליש פלפל, שימו לב, יותר מ-70%, זאת אומרת אזור ה-70 אפילו קצת יותר של
תערובות, העיקר שיש שם גם יין, הוא אומר, כיוון שזה בא להשביח את היין, הברכה שלו נשארת, בורא פרי הגפן. אבל הרב בהלכה ברורה כתב, שאנחנו הספרדים חייב שיהיה לנו רוב יין. אי אפשר לדחוף שם כל מיני... לכן הרבה פעמים בינות, איך? בינות של אשכנזים, פעם הרב יעקב אמר, צריך לבדוק, הרבה פעמים אם נותנים לך לקדש, או נותנים לך לעשות הבדלה, או ברכת הנישואין וכו', ויש שם את ברכת הגפן, אם אתה נניח בתוך השבע ברכות, מברך ברכת הגפן, אז צריך לשים לב שבאמת היין הזה קשר גם לשיטתנו הספרדים, כי הם לפעמים קצת, יש חלק מהיינות שמקלים, אני לא יודע להגיד לכם היום כל היקבים עובדים באותה שיטה, אבל בגדול הדעה שלהם היא יותר כולנית משלנו, הם יותר מקלים בנושא של כמות יין אמיתית בתוך הבקבוק כמה צריך שיהיה, אנחנו יותר מחמירים. לגבי נוסח הברכה, אומר הביאור הלכה צריך בן אדם לומר בורא פרי הגפן, ולא הבורא פרי גפן. או למשל בן אדם אומר, איך אנחנו אומרים, בורא פרי הגפן או בורא פרי? איך אומרים, בורא פרי העץ או בורא פרי העץ? אז זה מחלוקת, איך? אני אגיד את התשובה. כן. בגלל שיש לפני זה אותיות אל. יפה, נכון. אז יש בזה באמת, כמו שאתה אומר, יש בזה פילוסופיה מאוד מאוד ארוכה בהלכה, כמו שאתה אומר, הרב אור לציון הסיק, לאור כל הנתונים שאתה אומר, ועוד כמה הוכחות, שצריך לומר בורא פרי. הלשון היותר מדויקת ומדוקדקת זה לומר פרי. הרב עובדיה העריך בטענות מאוד מאוד ארוכות לדחות את כל מה שהרב אור לציון כתב, ולכן הרב טען שצריך לומר פרי בפי דגושה. בסדר? מי שעביד כמו רביד, מי שעביד כמו רביד, כל אחד לפי הרב שלו. לא. אבל מה שכן צריך לשים לב, זה לומר הגפן. יש אנשים שאומרים הגפן. אנחנו הספרדים, גפן. תימנים? גופן? גופן. אנחנו הספרדים, גפן. בסדר? איך, איך? תביא נברך. הוא אומר, תביא לו קודם כל איזה וויסקי, אחר כך הוא יביא לך גם יין לברך. טוב. זהו, אז הנה חנמי, אם באמת זה 100% יין, אז בסדר. אבל אני אומר, הרבה פעמים צריך לבדוק אם האחוזים האלה הם באמת 100% או שזה סתם, אתה יודע, 100% זה בנוי מ-1-0-0. אתה יכול לפעמים להוריד את ה-1 ובסוף לא נשאר הרבה. טוב, שימו לב, למה אנחנו מברכים בעצם על יין מבושל בורא פרי הגפן? הרי יש הרבה פוסקים שטוענים שאי אפשר לברך על זה גפן. ברגע שבישלת אותו, הוא איבד את הברכה שלו. עד כדי כך שהם טוענים שהוא השתנה לגריעותה וצריך לברך עליו שהכל נהיה בדברו. שמעתם? יין מבושל, למאן דאמר צריך לברך עליו שהכל נהיה בדברו. מה זה? או, יש את התירוש שזה המתוק. המתוק, יש הרבה מהפוסקים גם כן שהזהירו לא לברך עליו גפן. הרב עובדיה מתיר לברך על זה גפן. גם על היין המבושל, גם על המתוק, אבל... זהו, הם טוענים שבעצם הבישול מוריד אותו לגריעותה. הוא הורס את האיכות של היין. גם תשאל ינן, הוא יגיד לך מבושל, זה לא כמו הרגיל. הרגיל האותנטי הוא הרבה יותר חזק מאשר המבושל, אז המבושל קצת הורס אותו, מוריד אותו בדרגה. אבל דעת הרב שלא מוריד בדרגה. עכשיו שואל, אומר כפחיים, אני לא מבין. הרי אנחנו יודעים שיש כלל ספק ברכות להקל, נכון? אז למה השולחן ערוך אומר שעל יין מבושל אנחנו מברכים בורא פרי הגפן? ריבון העולמים, הרי ספק ברכות להקל. אז תברך שהכל נהיה בדברו. למה לא מברכים שהכל? אז אומר כפחיים, דבר מאוד מעניין. אומר, מתי אנחנו אומרים ספק ברכות להקל? כשיש לנו ספק מה מברכים. סליחה, שיש לנו ספק אם מברכים. זאת אומרת, האם מברכים על המשקה הזה או לא מברכים? כי לפני כן שתיתי משקה אחר. האם אני אברך על התפוח או לא אברך? כי לפני כן אכלתי אגס. אז כשיש לי ספק אם לברך או לא לברך, אומרים ספק ברכות להקל ולא מברכים. אבל כשיש מחלוקת אם לברך ברכה כזו או ברכה כזו, פה אומר הרב, אנחנו הולכים לפי רוב דעות. והיות ורוב הדעות אומרים לברך
ברכה מסוימת, פה אין ספק ברכות להקל. אז הוא אומר גם כאן, כיוון שלרוב הדעות, יין שהוא מבושל, זה לא הופך אותו למים. רוב הדעות אומרות שזה יין מבושל. אז היות והוא נשאר עדיין בגדר יין, אפשר לברך עליו בורא פרי הגפן. אין פה שקר. זה דעת כף החיים. הרב עובדיה העריך בהרבה, הוא טען כאילו בעריכות שכף החיים לכאורה לא מסתדר עם מה שהוא בעצמו כתב במקומות אחרים. לכן הרב עובדיה אומר שהסיבה שאנחנו באמת מברכים על זה גפן ולא מברכים על זה שהכל, על אף שלדעת כמה פוסקים כמו שאמרנו צריך לברך על זה שהכל, הרב אומר קודם כל כי ככה מנהג. אז במקום מנהג לא אומרים ספק ברכות להקל. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא מצרף את שיטת התשבץ. התשבץ אומר, מתי מברכים על יין שהכל נהיה בדברו? רק אם בן אדם לקח אותו ובישל אותו ועשה אותו כמו דבש. עד כדי כך הוא נהיה ממש קשה, אתה יודע, מה שנקרא סמיך, עווה כמו דבש. על זה דיברו הגאונים שצריך לברך עליו שהכל. ככה הוא טוען התשבץ. אבל אם סתם בישלו אותו והיין מגיע לשולחן, ברכתו הגפן, וכך אנחנו בעצם נוהגים הלכה למעשה. גם יין שהוא תוסס, הרבה פעמים מגיע לכם לשולחן יין תוסס, מיץ ענבים תוסס, נכון? מה אנחנו מברכים עליו? גם כן גפן. למה? הגמרא אומרת סוחט אדם אשכול ענבים ואומר עליו קידוש היום. זאת אומרת אין עניין לקחת דווקא יין שהתיישן בחבית 30 יום אפילו, או ש... השאירו אותו יותר מזה כדי לברך. אני יכול לברך אפילו על יין ששחטתי אותו בכניסת שבת, ואני מקדש עליו, סוחט אדם אשכול ענבים, אומר עליו קידוש היום. זאת אומרת, גם שהוא עדיין בתהליך התסיסה, מה שנקרא, אפשר לברך עליו. אז מכאן הפוסקים הביאו ראיה, שגם על מיץ ענבים תוסס, אפשר לברך בורא פרי הגפן. איך? כן. עכשיו, דבר נוסף, זה מה קורה לגבי בן אדם שאוכל, סגרנו את הנושא של עיינות בצד, מה קורה לגבי בן אדם שאוכל ענבים? שימו לב, אנחנו יודעים שיש מושג שנקרא בוסר. רבי יוסף, מה זה בוסר? עוד לא התבשל. בוסר יכול להיות גם בענבים וגם בשאר פירות האילן. למה אנחנו מדגישים את זה? כי עכשיו אנחנו נראה בהלכה שיש הבדל בין בוסר שבא מענב לבוסר שבא משאר האילנות. בוסר שבא משאר אילנות, נתחיל מבוסר של ענב, בסדר? בוסר של ענב. השולחן ערוך אומר שענבים שלא הגיעו לגודל האותנטי שלהם, מה שנקרא כלשון הגמרא כפול הלבן, זה גודל מסוים שהיה בזמנם ידוע לכולם, שברגע שהענב מגיע לגודל הזה, אז הענב בעצם גמר את השלמות ואת הגידול שלו, ואז אפשר לברך עליו בורא פרי העץ. ברגע שהוא לא גמר את הגידול שלו, הוא עדיין לא הגיע לכפול הלבן, אנחנו מברכים עליו, אומר השולחן ערוך, בורא פרי האדמה. שמעת על ענב? כן. ראית למה זה חשוב רבי יוסף שתקשיב? על ענב מברכים בורא פרי האדמה? למה? כי הוא לא הגיע לגודל של האותנטי. ואז מה אם הוא לא הגיע לגודל האותנטי? אז כשאנחנו אומרים בורא פרי העץ, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא על הפרי שגדל על העץ בשלמותו. היות והפרי בציור הזה הוא לא בשלמותו, כי עדיין הוא לא הגיע לגודלו המיועד, אז הברכה שלו יורדת דרגה ומחים עליו אדמה. רק אומר השולחן ערוך, כיוון שאנחנו היום לא יודעים, כיוון שהיום אנחנו לא יודעים מתי הגיע לכפול הלבן או לא, לעולם תברך עליו אדמה, אל תסתבך, עד שתדע שהוא הגיע לגודל שלו. בסדר? זה לגבי ענבים. אז אם כן, לא מברכים עליו עץ. זה לדעת השולחן ערוך. בן אדם שבירך בדיעבד, בורא פרי העץ על גרגיר ענב, אתה מכיר את זה, עכשיו אתה הולך בקרמים, איזה ענבים אתה רואה רבי יוסף? כאלה קטנים, נכון? הם ראויים לאכילה, אם הם לא ראויים לאכילה... אפילו על ידי הדחק, כן? השולחן ערוך אומר, פרי שהוא חמוץ או עפוץ ביותר, מר, מר, כלענה, אי אפשר לאכול אותו. רבי יוסף, מה מברכים עליו? לא מברכים. נכון? למה? כי הוא לא ראוי לאכילה אפילו על ידי הדחק. אבל עכשיו אם אתה הולך בקרמים,
אתה רואה, יש ענבים כאלה קטנים. יכול להיות שהם עדיין ראויים. במקרה שהם עדיין ראויים, איך? כן. יפה. מה את הדבריך עליהם עכשיו, לפני שהם הגיעו לגודל האותנטי שלהם? אדמה. לא, אני לא מדבר שהם לא ראויים בכלל. ראויים, אבל עדיין לא מושלמים. אתה יודע, מה שנקרא, עשויים 50, 60, 70 אחוז. עדיין יפה. אבל אם בן אדם ברך על זה בורא פרי העץ, בדיעבד, יצא ידי חובה. למה? כי יש כלל בלכות ברכות, שימו לב. כל עוד שהבן אדם לא שיקר בברכה, לא שיקר בברכה, יצא ידי חובה. בן אדם ברך על אדמה, בורא פרי העץ, זה לא טוב, נכון? כי האדמה לא יוצאת מהעץ. אבל בן אדם שברך על עץ, בורא פרי האדמה, יצא. למה? כי מאיפה העץ יוצא רבי יוסף? מהאדמה, נכון? גם בתימן היה יוצא מהאדמה. זה לא מה שיעשה ככה כל יצעקו. נכון, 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 נכון. אבל עוד פעם, בדיעבד הוא יצא ידי חובה. למה? כי הוא לא שיקר בברכה. אז אומר כאן אותו דבר. אומר הרב כף החיים והחזון עובדיה, כיוון שדעת הרדבז שעל ענב, אפילו שהוא בוסר, צריך לברך עץ. כך אומר הרדבז, לא כמו שולחן ערוך. שולחן ערוך אומר לברך עליו אדמה. הרדבז אומר לא. אל צבח אותי בברכות. אנחנו לא רוצים להסתבך. פעם בן אדם יראה את חברו מברך על ענב עץ, פעם יראה את חברו מברך עליו אדמה. אני אין לי זמן להסביר לכל בן אדם את הפרשנות, למה פעם עץ, למה פעם אדמה. אומר הרדבז, לכן תעזוב אותי. תמיד תברך עליו עץ. אז אומר הרב עובדיה, היות ולדעת הרדבז תמיד יש לברך עליו עץ, אז בן אדם שבירך עליו עץ, בדיעבד, יצא ידי חובה. אז לא קיים עליו כי הרדבז נכון, אבל בדיעבד, בן אדם יצא ידי חובה. עכשיו, מה קורה? מה קורה? כבר נגיע לזה גם. אנחנו נגיע להכל. אני אגיד לך למה, אני אומר עוד מעט, כי אנחנו בנינו את הכל פה, בכוונה לפי הסדר הזה, לעבור מפרי לפרי, כדי שלא נפספס שום פרט. יש שתי סוגים בזה. יש שקדים ירוקים, יש מרים, ויש את שאינם מרים. יש שתי סוגים בהלכה ל... התייחסות, נברכים על הקליפה שלו, נחל עם הקליפה, לא נחל עם הקליפה, כבר נגיע לזה. מה קורה לגבי, רק נגמור את הנושא של ענבים, מה קורה לגבי מיץ ענבי בוסר? עד עכשיו דיברנו על ענבים שהם בוסר, מה מברכים עליהם? מה קורה לגבי המיץ של הענבים שיוצא מהבוסר? מה יברכו על זה? אז השערי תשובה מביא מחלוקת מאוד גדולה בין רבנו תם לרבנו משולם. האם יין כזה שגוי נוגע בו נאסר במגע גוי או לא? אנחנו יודעים שכל גוי שנוגע ביין שאיננו מבושל, הופך אותו ליין נסך, נכון? לכן, אלה שבחול גרים, מה הם עושים כדי להינצל מהבעיה האמורה? יש להם שם הרבה פיליפיניות וכל מיני כאלה. אז הם בעצם לוקחים רק יינות מבושלים. אם היין לא מבושל, הם מתחילים להיכנס לכל מיני בעיות הלכתיות. אם היין הזה נקרא יין נסך, אם אפשר לקדש עליו, אי אפשר לקדש עליו, כל מיני סיבוכים, לכן הם לוקחים יין מבושל. עכשיו, בנוגע לענבים שהם בוסר, לא גדלו מספיק, ובן אדם שחט אותם ועשה מהם מיץ, יש מחלוקת מאוד גדולה בין רבנו תם לרבנו משולם, האם יין כזה נאסר במגע של גוי. דעת רבנו משולם שזה נחשב יין, שזה נחשב מים, סליחה, נחשב מים. גוי שיגע ביין הזה לא עשה אותו כלום. למה? אבל זה ענב, נכון, אבל זה ענב שלא הגיע לשלמותו. ענב שלא הגיע לשלמותו שעשית ממנו יין, דעת רבנו משולם שזה שווה למים, זה כלום. נגע בו הגוי, לא עשה אותו יין נסך. דעת רבנו תם שיש לאסור. למה? אנחנו לא יודעים מה זה בוסר, וגם הפוסקים כך הסכימו איתו, אבל לגבי הברכה רבותיי, בכף החיים ובהלכה ברורה, פסקו שהברכה שלו, שהכל נהיה בדברו. למה? כותמם, כי אמרנו, יש לנו כאן שאלה, וספק על הברכה עצמה, אם מברכים על זה גפן או שהכל, אני לא יכול לברך על זה גפן, לא להיכנס לחשש ברכה לבטלה, כי זה, איך אומרים, זה עדיין לא גדל כל צורכו. לכתחילה, בן אדם מברך על זה שהכל נהיה בדברו, וזה לא נוגד את מה שאמרנו בשם הרדבז קודם. נכון שהרדבז אמר שמי שיברך על הבוסר, עץ, יוצא ידי חובה, כי הוא לא משקר, כי יש כאן באמת פרי עץ. אבל ברגע ששחטת אותו, אז למאן דאמר הוא איבד את הברכה שלו, וברכתו הופכת להיות שהכל נהיה בדברו. מה קורה לגבי שאר פירות האילן? עד עכשיו דיברנו על בוסר של ענב. מה קורה לגבי שאר פירות האילן? רבי יוסף, אתה מכיר את זה שיש לימונים קטנים? לא שהזן שלהם כזה שהם קטנים. הזן הוא רגיל, רק פשוט,
עדיין לא גדל הלימון כל צורכו. חושחש. יפה. או לוקחים את ה... אתה תיקח למשל תאנה קטנה. בסדר? תאנה קטנה. או תמר קטן. האם אני מברך עליו עץ או שאני לא מברך עליו עץ? אומר השולחן ערוך, כל מה שדיברנו עד עתה זה רק לגבי ענבים. לגבי ענבים אמרנו שיש חילוק אם עדיין לא הגיעו לגודל הרצוי או הגיעו לגודל הרצוי. בענבים. אמרנו, אם הגיעו לגודל הרצוי, מה אנחנו מברכים? עץ. לא הגיעו לגודל הרצוי, אדמה. אבל בשאר פירות האילן, אומר השולחן ערוך, ברגע שיוציאו פרי, מה אתה מברך על הפרי הזה? בורא פרי העץ, בתנאי שלא יהיה חמוץ או עפוץ מר ביותר שלא נחל אפילו על ידי הדחק. אם הוא ברמה שלא נחל אפילו על ידי הדחק, לא מברכים עליו בכלל. אז צריך שהפרי יהיה ראוי. מה קורה אם הוא ראוי לאכילה על ידי הדחק? שימו לב, יש הרבה אנשים שאוהבים לאכול, אני ראיתי אנשים שאוכלים בשר תחון, אוהבים לטעום את הבשר איך שהוא חי, כמובן אחרי שהוא מלוח והכל, אין בזה שום בעיה. אוהבים לאכול, הגמרא אומרת, היו כוססים בשר חי, חזה באומצה, מה זה באומצה? עדיין בעודות טרי, לא עשו אותו עדיין מה שנקרא על האש, מנגל, עוד לא עשו אותו על המנגל, אוכלים אותו ככה, נכון? גם בתימן, היו אוכלים בשר חי או לא? בטח, הנה הוא אומר לך, אוכלים בשר חי. אז יש אנשים שאוהבים לאכול דברים טרם בישולם, גם פירות, בן אדם לוקח פרי עכשיו שגדל על העץ ואוכל אותו לפני שהגיע לבישולו הראוי. מה הברכה שתהיה עליו? שימו לב, ג' דעות בפוסקים. משמעות השולחן ערוך, היות והפרי הזה נאכל על ידי הדחק, מברכים עליו בורא פרי העץ. זה השולחן ערוך. החיי אדם אומר, כיוון שהפרי לא הגיע לגודל הרצוי לו, יש לברך עליו שהכל נהיה בדברו. באחרונים יש גם כן מחלוקת מאוד גדולה. ברב פעלים ובקף החיים באמת אומרים לברך על זה שהכל נהיה בדברו. הרב אור לציון אומר לברך על זה אדמה, והרב בחזון עובדיה אומר כמו השולחן ערוך לברך על זה העץ. אז אם כן רבותיי, לסיכום, הרב הגיע, ברוכים הבאים הרב. נסכם את זה, בן אדם שאוכל פרי שלא הגיע עדיין ליעודו האחרון, אם זה ענב, כמו שאמרנו, כל עוד הענב הזה בוסר, לדעת השולחן ערוך תברך עליו אדמה, הגיע לייעוד שלו עץ. דעת הרדבז, אין לחלק, תמיד יהיה עץ, ולכן בן אדם טעם וברך על זה עץ, יצא ידי חובה. שאר פירות האילן, אומר השולחן ערוך, ברגע שיוציא פרי, מברכים עליו עץ, כמובן, אם ראוי לאכילה לידי הדחק, דעת השולחן ערוך לברך על זה עץ, וכך פסק מורנו ורבנו הרב עובדיה. יש את דעת חיי אדם שאומר לברך על זה שהכל, וכך פסק הרב בכף החיים וגם הרב פעלים, והאור לציון הלך עם שיטת הגרא, שיברך על זה אדמה. חזקים וברוכים וכבוד כבוד הרב.